רק עכשיו, יש מחסני חשמל, בקומה השנייה בקניון. בואו עכשיו ונסדר לכם את הדיר שלכם. כן, הדיר שלכם. דיר אחד לכוס וסטינד אחד לתחת. תן רק עכשיו 2 אחורים מאושרים. כי עכשיו, גם עכשיו, כל גנב לי לתחת. רוטט. יש לי פה לקוחה ממוצע, תגידי מה דעתך. שמעתם עוד לקוחה ממוצע. צעצוע של ביצה על כל ארוחה, כן, צעצוע של ביצה. אתם תוכלו לשים אותה במדיה, היא תשמע שירים של פלחות, היא תבוא, תתנשק איתכם, ואת גם מאוד עם 500 בנים. כן, לא פחות מ500 בנים. רק היום רבותיי, אני הולך באמא שלכם, אני הולך תנו את כל הסחורה, כי אז אני מסמים. כן, זה לא צוחקים, אני רוצה שתפתור, זה לא צוחקים. זה רוצה לעשות משהו, שאני רוצה לעשות. להביא את המיקרופון למטה, אני נחשוב על משהו. יש פה ילד ליד סוכת המציל, אני מבקש מאמא שלו, איך קוראים לאמא שלו? חמור, בוא נתעשי את הילד שלך. לא יודע, אין לי מה, זה לא כל כך מצחיק, יש לי מיקרופון. רדיו, כן רדיו. אקו 99 FM, אקו 99 FM. Righteous 100 FM presents Twilight Time. This is love and glory. It's Twilight Time together and listen Twilight Time. דידי, מה קורה? ועכשיו עולה אותנו דנה, מה מצבך היום? אני לא יודעת, שמע! סליחה, אלינו תרנגולות במקום, אנחנו מצטערים, זה טעות. דפנה על הקו, דפנה? שמע, אני לא מרוצה מהמצב של המדינה, אנחנו מדרדרים את דעתי. יש לי בדיחה, אני חושב שקודם דיברת על... אז כזה, מכיר את הבחורות? בחורה עכשיו ניסה את הוויברטור, עכשיו, מה את מגיבה? הבנתם כי זה חזק. אז תעשה את הצחוק. תגיד משהו. מתחכם. עידן, אתה רוצה להגיד משהו? מה אתה צוחק? אני לא ראיתי בעלי. לכוס שלו. אני לא ראיתי בעלי. חמוד. אני מזכיר אותה בקרוב, נכון? עכשיו עוד כמה שידורי רדיו. אל-חסן אל-ג'זיר. ונעבור לחדשים. אני עושה בסונים. טה, בום בום טה. בום טה. בום טה. זה טופים. עכשיו קבלו דאפסטר. בום טקה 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 טקה. בום טקה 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 טקה. זה היה דאפסטר מבית לא, למקור יותר טוב ולשבור לא, יש את השיר 1, 2, 3, 4 תתקשרי אליי מותק, תתקשרי אני השולט זה לשבור סליחה, אני מבחן אתם מכירים את הילדים בשקות? אמרו, תעשי את המבחן טוב, יש לי אחת שמחכה אתם סתם תחפים מזרים?
יש פה גם... להשתיקים. לא, מכונית. איווי. מכונית. נכבה מנוע. מה אתה צריך את זה? זה אני חייבתי עליו. ניסן, אתה צריך את זה? כוסים על שלך! צחק פתאום. מה טוב בזה? סגרו. איש נופל. לא ששמינו. מה שיש את הצחוקים?